שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד דרך האינטרנט. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם עכשיו זה איזשהו טיפ קטן בפוטושופ שאיתו אנחנו בעצם נפתח ונשתמש ברקע הזה לתמונה, לסליחה לטקסט, אז בואו נתחיל. אני לוקח אזור קטן בתמונה, הטיפ הזה הוא מתאים למתחילים פלוס מינוס, אבל זה אפשר לעבוד על כל תמונה ומומלץ גם על תמונות שהן ממש לא באיכות גבוהה. בחרתי אזור עם הכלי ה-Selection Tool, כלי מספר 2. בוחר את האזור הזה ועושה בחירה מאוד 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 קטנה. לאחר מכן הולך לפקודת Select, Inverse, זה Shift Control I, ואני עושה כאן Delete. בסוף אני גומר עם Select ו-Deselect. אז יש פה איזשהו פס. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות בפוטושופ עם דבר כזה פשוט. מה כבר אפשר לעשות עם דבר כזה? אני הולך לפקודת Edit, Free Transform, Control T, אני אעשה קצת קוטרול מינוס כדי להתרחק, ואני אמתח את האזור הזה לכיוונים האלה, חלק לימין וחלק לשמאל. בסוף אני אומר לו Enter. אם אני עושה קוטרול 0, אנחנו יכולים לראות שכבר קיבלנו משהו. אז זה כבר איזושהי התחלה של איזשהו רקע שיכול להיות לגרפיקה. אפשר לקחת את זה עם קוטרול מינוס, לעשות לו קוטרול T ולהגדיל אותו על כל האזור, והנה יצרנו לנו רקע ממש בחצי דקה אפילו, אם לא דקה. כבר יצרנו רקע, אבל זה לא המטרה של הסרטון הזה. עושה כאן קוטרול T ואני אקטין אותו עם שיפט ואלט קצת. לאחר מכן, הנה, יתאשר לנו. לאחר מכן אני אקח אותו ואני אעשה לו פקודת קוטרול J, או פשוט תיקחו את השכבה שלכם ותזרקו אותה ליצירת שכבה חדשה פה, במשיכה. אז יש לנו פה שכפול של אחד על השני. אני אעשה לו קוטרול T שוב פעם, ואני אסובב אותו עם שיפט כדי לקבל ממש את הסימטריה שלו. אני יכול אפילו לדחוס אותו לאזור הזה. נעשה פה קוטרול מינוס כדי להתרחק. ניקח את זה גם כן לכאן. ואת זה אני אקח לפה, לאזור הזה ולאזור הזה. ואני אומר לו Enter. כדי באמת שאנחנו נראה מה שיש מתחת, אני פה, אני אעשה קוטרול פלוס שתוכלו לראות, פה בחלון של הלר, יש לכם כל מיני אופציות, מולטיפליי, לייטן, אוברליי. המולטיפליי ממש ייתן לי את האפשרות של ממש מעבר של אחד בתוך השני, שזה נחמד, יש לכם שם המון אפקטים, גם האוברליי הוא מאוד מאוד חמוד. נעשה לו כאן את האוברליי שהוא גם חמוד, בוא נשאר עליו. ושוב פעם אני אקח את השכבה שאני שכפלתי קודם, וישכפל אותה שוב פעם על עצמה. קודם כל זה מעצים את האפקט שלי, אבל לא לזה התכוונתי. אני אעשה לו כאן קוטרול מינוס ועוד פעם קוטרול T, שהוא במצב של אוברליי, ויסובב אותו על עצמו כדי לקבל את האזור הזה, את כל האזור הזה. לאחר מכן אני אבצע פקודת Enter. זה בעצם מה שרציתי כרגע. אני עכשיו לוקח את כל האזור הזה והוא הולך להיות תוכן של טקסט, אבל לפני כן אני רוצה בעצם לשטח את כולם שיהיו בעצם שכבה אחת. אני בוחר את השכבה הראשונה, זה השכבה האחרונה שלי, מקש ימני, ואני אומר להם כאן Merge Layers. מה שהוא עשה בעצם הוא הפך אותם לשכבה אחת. נעשה כאן קוטרול מינוס, יקטין פה את הכל, שיהיה טיפה יותר קטן, Enter וקוטרול 0. נלך את זה לפה וקוטרול 0. עכשיו מה בעצם אני רוצה לעשות? לעשות לי כאן איזשהו תיבת טקסט פשוטה, נרשום כאן בלה בלה בלה, נעשה לו קוטרול T, נביא אותו לכאן, ופה אני אגדיל אותו טיפה, שיהיה בגודל פלוס מינוס של התמונה, ופה בעצם אני רוצה שהתוכן של מה שיצרנו קודם ייכנס לתוך הטקסט. יש לזה מיליון שיטות, אני לומד אתכם את השיטה הפשוטה, כי סרטון שהוא למתחילים פלוס. אני אבוא לשכבת הטקסט פה, לא כאן, באזור הזה, איפה שרשום לכם T גדול, תקליקו על קוטרול ופשוט תקליקו. שקוטרול שלכם לחוץ במקלדת. ולאחר מכן אתם יכולים לזרוק את השכבה הזאת לפח. עכשיו תדאגו עם הכלי המוב, אם אתם רואים שזה לא בחור לכם, פשוט תדאגו שהשכבה הזאת תהיה לכם בסלקציה כחולה. ולאחר מכן אני אגיד לו Select, Inverse, ואני אגיד לו כאן Delete. כשסיימתם לעבוד, תגידו לו Select ו-Deselect פה למעלה. הקיצור שלו זה בעצם קוטרול D. לאחר מכן אני אעשה לו קוטרול T ואני אגדיל אותו קצת ועוד לא סיימנו עם כל השדרוג ואני אומר לו כאן Enter. רק להזכיר לכם מה היה קודם. פה אני רוצה לשדרג אותו עם איזושהי הצללה פשוטה. שוב פעם אני לוחץ קוטרול
פותח שכבה חדשה, ייתן לו שיפט F6 לאיזשהו פדר קל, בוא ניתן לו 35, ואני צבע כאן בצבע שחור, שיפט F5, ניתן לו כאן בלק, אוקיי, קוטרול D, ופשוט תחליפו בין השכבות. ואפשר לצאת עם שתי מלכלי המוב, עם החצים במקלד, קצת לשמאל, קצת למטה, וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם. עד כאן חנוך מסולו, עיצוב גרפי ללימודים אונליין. בקרו אותנו באתר, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, ואולי תלמדו גם אחד על אחד אונליין בשעות ובזמנים שלכם ללימודי תעודה. שלכם שבוע טוב, ותודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום זה איזשהו אפקט נחמד על תמונה. אנחנו נבחר כל פעם אזור אחר בתמונה ואנחנו בעצם נעשה מתיחה. אז בואו נתחיל. יש לדבר הזה מספר שיטות, אני אומר לכם את השיטה הכי פשוטה, באמת היא מתאימה למתחילים. אז קודם כל יש לכם פה כלי שנקרא Selection Tool, אנחנו נבחר אותו ונבחר את האזור הזה בתמונה. לאחר מכן שלושה פקודות, קוטרול T, אני אעשה לו, קוטרול מינוס, והפקודה השלישית שאני אבצע זה פשוט משיכה מהאזור הזה כלפי חוץ. כשאני עשיתי לו קוטרול מינוס אני בעצם רציתי להתרחק כמה שיותר, ואני אעשה אפילו שוב פעם קוטרול מינוס, כדי באמת להתרחק ולאפשר לי למתוח את זה פשוט מעבר לקובץ. לאחר מכן אני מאשר באנטר, אני אעשה לו כאן קוטרול D, קוטרול 0, שתוכלו לראות את המתיחה שבעצם קרתה לי. אז בואו נחזור על הדבר הזה. הפעם האזור הזה, אני אבוא לכאן, אבחר את האזור הזה עם כלי הסלקשן שלי, קוטרול T, כדי לקבל את האפשרות לטרנספורמציה, פה אני אעשה לו כאן קוטרול מינוס, כדי להתרחק מעט, ויהיה לי את החופש עבודה למשוך את זה כמה שיותר למטה. אם היינו מקודם בסטטוס הזה, אנחנו מאוד מוגבלים באזור הזה. אז אני אעשה לו כאן קוטרול מינוס, כדי ליצור איזושהי התרחקות, ואני פשוט מותח כמה שאני יכול, ובסוף אני אומר לו Enter. אותו דבר נעשה את זה גם באזור השמאלי שלנו של התמונה, נבחר את האזור הזה, ואני כבר אעשה מלכתחילה קוטרול מינוס, קוטרול T, וימתח אותו כמה שאפשר לכיוון השמאלי, ובסוף אני אומר לו כאן Enter. קוטרול D כדי לבטל את הבחירה, וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם. אפשר לעשות מזה מיליון טריקים, מיליון אפשרויות שונות. תוכלו לבקר באתר שלנו של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, הדרכה פרטית ואישית. יש לכם המון מדריכים, טיפים, טריקים, וכמובן אולי לשקול לימודים של עיצוב גרפי אחד על אחד אונליין מהבית. שיהיה לכם שבוע טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות. ביי ביי.